באונייה, אנא תתדרו בסבלנות. בשלב זה, הנכם מתבקשים לבדוק אם הבסיס המגנטי האישי שלכם ברשותכם. בלעדיו לא ניתן יהיה לרדת באונייה. נוסעים ושאינם ברשותם כרטיס מגנטי אישי, מתבקשים להגיע בצפיפות לדלפת הקבלה בסיכון 6. אנו מודים לכם על הסבלנות ושיתוף הפעולה. הנה אנחנו כבר באלניה שבטורקיה. עוד חצי שעה בערך אנחנו כבר שם.